שלום, אני ריטה ויסר, אחות, מגשרת ועורכת דין, יושב ראש האגודה הישראלית לסיעוד קנאביס רפואי. אני רוצה לדבר איתכם על כמה דברים חשובים שקשורים בנושא של אידוי קנאביס. בסרטון אחר אני דיברתי על הנושא של יתרונות בשימוש בוופורייזר במקום לעשן, ואנחנו יודעים שיש משמעות מאוד מאוד גדולה לדרכי הצריכה. אז כשאני מדברת על וופורייזר יש יתרון נוסף אחד, והיום אני רוצה ללמד אתכם טיפ קטן, טיפ שמאוד יעזור לכם להפוך בעצם כל 10 גרם של תפרחת ל10 גרם נוספים. מה דעתכם על זה? אז מה אנחנו צריכים? אנחנו צריכים בעצם לקחת את התפרחת הגרוסה המשומשת שבוופורייזר ולאסוף אותה כל פעם אחרי שאנחנו משתמשים במה שהשתמשנו, כ6-7 שאיפות. בדרך כלל מכניסים כשליש עד חצי גרם של תפרחת למכשיר, ולאחר השימוש כשאנחנו רוצים להחליף לתפרחת טריה אנחנו בדרך כלל זורקים. אז אני מציעה לא לזרוק, אני מציעה לאסוף בכלי, משהו כזה. למשל, לדוגמה, כל כלי יכול להיות טוב. ברגע שאנחנו מגיעים לכמות מסוימת של תפרחת גרוסה, יש לנו 2 אפשרויות. אפשר למשל להשרות בשמן זית, שזאת הדוגמה שאני מראה כאן ביד. לקחתי תפרחת גרוסה משומשת מהוופורייזר, אספתי, בערך נגיד 10 גרם, שמתי בכלי קטן, שמתי שמן זית איכותי, סגרתי ושכחתי מזה בארון למשך לפחות 2-3 אפילו יותר. ברגע שזה מושרה, השמן סופח את יתרת הקנבינואידים והטרפנים, ובעצם אנחנו מקבלים שמן זית שמכיל מיצוי של קנאביס. אפשרות אחרת היא לקחת את התפרחת המשומשת, לשים בסיר יחד עם שמן קוקוס למשל, שהיתרונות שלו שהוא לא נשרף, נקודת ההתכה שלו מאוד מאוד גבוהה, הוא בריא, זה MCT, זה מין צ'יין טריגליצרידס, זה ידוע כשמן טוב, ואנחנו בעצם יוצרים שמן קוקוס שמכיל את הקנבינואידים. להזכירכם, לקחנו תפרחת משומשת, זאת אומרת שהיא עברה כבר דקרבוקסילציה, זאת אומרת שהיא בעצם, ה-THCA כבר הפך להיות THC, אוקיי? אז מה בעצם אנחנו עושים? מה שאנחנו יכולים לעשות, לאחר שחיממנו בסיר את התפרחת בתוך שמן קוקוס על אש לא גדולה, בסביבות 10 דקות, רבע שעה זה מספיק, אנחנו נראה ששמן הקוקוס יהפוך להיות מצלול ושקוף לירקרק או קצת חום, ובעצם כל הקנבינואידים שבתפרחת יצאו לשמן. יש לנו 2 דרכים, אחת לסנן דרך מסננת רגילה, ממתכת כמובן, ואפשרות אחרת יצירתית שחשבתי עליה, שימו לב, המזרק הזה משמש אותי כשאני רוצה לעשות עוגה ולקשט עם קצפת. יש לנו כאן יתרון ששני החלקים שלו נפתחים, זאת אומרת אנחנו יכולים לסגור חלק אחד עם גזה. ברגע שסגרנו את הגזה ואנחנו ממלאים כאן את התפרחת עם השמן מתוך הסיר, אנחנו אחר כך סוגרים, ובסופו של דבר אנחנו בעצם מזריקים את התפרחת דרך המזרק, דרך הגזה, ישירות לבקבוקון קטן. ברגע שהזרקנו את זה ישירות לבקבוקון קטן, כל התפרחת תישאר בתוך המזרק, וכל השמן קוקוס שמכיל את הקנבינואידים יצא לתוך כלי קטן או בקבוקון, מה שתחליטו. את השמן הקנבינואידי הזה אפשר ורצוי לצרוך לפני השינה. ולמה? קנאביס כשהוא עובר את הדקרבוקסילציה וכשה-THC גם הוא כבר בעצם מתפרק למטאבוליטים שלו, יוצר יותר CBN. CBN זה קנבינואיד שהוא מאוד מרדים. יש לו יתרונות רבים אחרים, הוא טוב לעצמות, הוא מאוד מאוד טוב כנראה לכל מיני דברים שאנחנו עוד לא יודעים, כי המחקר בראשית דרכו. אבל CBN מצוין
במקום כדורי שינה. אז את הקנאביס שאתם תכינו, ולאחר שתעדו אותו בוופורייזר ותכינו שמן קוקוס עם קנאביס, תוכלו להוסיף לעוגות, לעוגיות, למאכלים שונים, או לקחת אותו בתור טיפות. אני מזכירה, ממליצה לפני השינה ולא במשך היום, כיוון שהוא ירדים. לא בטוח, אבל כדאי לבדוק. וזה היה טיפ מאוד מאוד חשוב בנוגע ליתרונות השימוש בוופורייזר על פני עישון. להזכירכם, בעישון אנחנו בעצם מבזבזים את כל התפרחת ו10 גרם הלכו, התאדו. ואם אנחנו משתמשים בוופורייזר, על כל 10 גרם שעידנו, יש לנו עוד 10 גרם לייצר מהם שמן קנבינואידי מבוסס שמן קוקוס או שמן זית, או מה שתרצו, גם חמאה אפשר, פשוט חמאה נשרפת. אז למדנו איך לנצל בצורה טובה ביותר את הגרס שאנחנו מקבלים מהספק, לאחר שעידנו בוופורייזר ויצרנו לעצמנו שמן. כשאנחנו יודעים מה הכנסנו בפנים, אנחנו יודעים בדיוק מה יש שם, איזה שמן ואיזה קנאביס. אני ריטה ויסר, תודה רבה שהקשבתם ולהתראות.